שלום, מדבר ניר מחברת סמארט. הייתי רוצה לעניין אותך ב... תודה, אבל אני עכשיו בדיוק באמצע משהו. אני הולך לקורס הכנה ללידה, ואז יש לי משהו עם אשתי. זה ייקח רק שתי דקות. אתה מוכן? טוב, נו, אבל זריז, זריז. זה אתה. וזה הפרס הגדול של הלוטו והטוטו. לא כל כך מהר. כמה כסף יש לך? הבנתי. בסכום הזה תוכל לקנות בדוכן טופס בודד. יש לך שיטה מסוימת לפי אתה מתכוון למלא את הטפסים? מעניין, מה השיטה שלך? אין לך באמת שיטה, נכון? לא נורא, סך הכל אין לך מה לעשות בעניין. אז זהו שיש לך. תכיר את סמארט. סמארט הוא מועדון בעל ותק של 22 שנה בשירותי מילוי, שליחה ובדיקה של טפסים על בסיס חודשי ומשפר את סיכויי הזכייה שלך. איך זה עובד? פשוט מאוד. על בסיס שלושה עקרונות: כמות, שיטה והתמדה. נתחיל מהכמות. באותו סכום כסף בו אתה ממלא טופס אחד בדוכן, סמארט ישלח בשבילך עשרות טפסים בכל שבוע. בנוסף לטפסים אישיים, קבוצה גדולה של חברים משתתפים יחדיו בכל שליחה. אם טופס אחד זוכה, כולכם זוכים. העיקרון השני, שיטה. הטפסים שנשלחים נבחרים על ידי צוות מומחים בעזרת שיטה שנבדקה על ידי הפרופסור צבי גילולה. בעזרת שיטה זו, המומחים שלנו שולחים כמה שיותר טפסים שונים, פוסלים טפסים עם צירופים לא הגיוניים, ובכך מעלים את הסיכויים לזכייה. והזכיות נשלחות ישירות לביתך באמצעות צ'ק או הפקדה לחשבון הבנק. גשם, שמש, ברד, הרבה. סמארט מאפשר לך להתמיד ולהשתתף בכל ההגרלות כל השנה, ולקבל את הזכיות מבלי לזוז מהבית. או, אני יודע מה מדאיג אותך, אבל אין לך ממה לחשוש. סמארט הוא מועדון לקוחות גדול וותיק עם מעל 120 עובדים. חוזה התקשרות מאושר על ידי בית הדין לחוזים אחידים. העבודה היא על פי תקן איזו לאיכות בשירות, וההתקשרות אינה מחייבת. בנוסף, לסמארט ממשק אינטרנט ייחודי המאפשר לך לבדוק, לשנות ולעקוב אחר כל הנתונים בשקיפות, אמינות ונוחות מלאה. ודרך אגב, אנחנו עובדים גם בעולם האמיתי. רוצה להתחיל לשחק? יופי, אבל אני רואה שאתה ממהר לקורס הכנה למרק, אז אני אפנה ללקוח אחר. לא, חכה, חכה, אל תנתק. חכה, חכה, אני רוצה, חכה, אבל חכה רגע, חכה. סמארט, לשחק חכם.